אוקיי, אנחנו בפארק בתל אביב, אוכלים. מה, גם וידאו? זה עכשיו וידאו יעלה לפייסבוק, מאוד חשוב. איך הדג? טעים, טלי? משהו. איך? באמת, פארק הכי יפה והכי גדול בעולם. חבל על הזמן, תראה את הדגים. הו הו הו, איזה דג. זה רק אתמול היה במים. באמת? חבל על הזמן. הו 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 הו. איזה מקום, איזה פארק גדול, יפה. איזה שמש. איזה שמש, איזה שמיים. החיים הטובים. רבותיי. יופי. צלם, תחזיק רק, צלם אותי. בטח. לא משנה ככה, זה ממשיך לצלם. ככה, תאכל. אני אמנם לא אוכל דגים, אבל גם לחם עשיתי בעל האש, ונראה... אבל הבת זוג שלי אוכל לדגים. פרנקצי. מאוד קיים. סך הכל... אתמול אמנם לא הרגשתי טוב, אבל עכשיו יותר טוב, תודה לאל. איך טעים? תשמע, יש אחד שאוכל דג. אחד אוכל חתול. והוא מאושר, אוקיי? ויש אחד שאוכל לחם. יבש. והוא עוד יותר מאושר. זה הכל במוח. אז לחיים, לחיי החיים הטובים. משורר, משורר. נכון. אנחנו נמשיך להראות לכם את הגריל שלנו, אוקיי? אחרי שנסיים לאכול, עכשיו נסגור את המקום. אני רואה. איזה גריל, איזה. אוהו. הלחם חם. הדגים מוכנים שמה? הדגים, חלק מוכנים. תביא. אני אשים לך... אוקיי, אני אצלם אותך. לא. מה, אתה מצלם את עצמך? עכשיו. אני אשים לך את הדגים. איזה דגים, איזה דגים, איזה מרמים. אוהו, אוהו. כך. כך תיזהר מזה, כך את זה. תודה. יופי, זה איפה לשים. בבקשה. שים פה, תביא. תרגיש בנו. זה הפארק היפה והגדול ביותר בעולם, רבותיי. זה פארק 40 קילומטר מרחק. 40 קילומטר הליכה. הרי, מה אתה אוכל? הנה. לחם. אז זהו. משהו, באמת. תאכלי. אתה מדגע, מה? אחד החינם, וגם אם זה קשה כמובן, אני לא אוכל חזיר ודברים כאלה. חבל על הזמן. תדאג טוב. איזה יופי. איזה פינוק. תאכל מהלחם. קצת. שאני לא אחנק, תזור. תראה את החתולים, בואו ניתן לכם עצמות. ניתן להם עצמות, הרי. תראה את החתול, עצמות, קח. היא לא תחנק? היא לא, הם מסתדרים. הם מוצאים מהם את זה. את את הבשר. הריח הזה משגע אותם. כן, תסתכלי, תעסק עוד מעט. איזה יופי. איך הלחם? לחם טוב. בואי תלכי, תוציא ממנו קצת בשר. בואי. של הפארק, של הפארק הלאומי, ואז כולי אם הייתי עושה ככה, כמו שעשיתי עכשיו, היו באים, טורפים. כן? אלו מפחדים, עדינים. לא רגילים. כן.